זה, כשנולדתי ב-1981, נולדתי עם סיבוכים לא פשוטים, בעיקר היה לי בריחת סידן. כלומר, נולדתי כמעט בלי סידן בגוף, תחשבו מה זה. זה אומר שהגוף לא מתפקד. אמא שלי גם הייתה בסכנת חיים וכולי, אבל יצא מזה, ואני בגיל, נדמה לי חודשיים, ככה ההורים שלי מספרים, התחלתי, הייתי בלול, התחלתי לגלגל עיניים, לבלוע לשון וכולי, כמה פעמים התעלפתי, הייתי במצב מאוד מורכב, אז שהשפזו אותי, דרדר המצב עד לכדי מוות קליני, ממש ככה. נסו לי החייאות עם, אז היה מכות חשמל לא משוכללות כמו היום, זה היה בית חולים הדסה בתל אביב. זה היה בית חולים הדסה בתל אביב. הפרופסור שטיפל בי אז היה דוקטור, פרופסור הראל. ההורים החליטו, עד אז לא היה לי שם, שתבינו. כי הייתי כל הזמן בבתי חולים. החליטו לקרוא לי הראל על שמו. בכל מקרה, הפרופסור הזה, כאשר אני הייתי במכות חשמל, עשיתי במכות חשמל, אז כל הרופאים התחילו כבר להתייאש, כי כבר איזה חצי שעה עובדים עליי, לא זורם דם, חמצן וכולי, התחילו להרים ידיים, ואז אבא שלי, אז לא ידעתי. הוא ראה, עבר איזה חב"ד דיק חמוד בבית חולים, אמר לו, מה קרה, למה נפילות פניך? הסבירו את המצב, אמרו לו, הרופאים כבר אמרו לאבא שלי להכין את הקבר, אז הרי החבדיק אומר, בואו ננסה, נראה, ניצור קשר עם הרבי, מן הסתם. הרבי הקדוש יכול, אדם קדוש, עוזר. הוא בעצם קשר השם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מתברכים ממנו, וזה בעצם כמו שאנחנו מתברכים בקדוש ברוך הוא. אז הרבי שהוא שמע על המקרה, זה ממש היה דקות, כן? הרבי שהוא שמע על המקרה, אז כנגד תחזיות הרופא, הוא אמר, הוא כתב, אמר, שימו לי מה הוא אמר, הוא אמר, תגידו להורים, תגידו לאבא, להורים, שילכו לקנות לילד צעצוע. ובעזרת השם הוא נגדל אלה מעלה מעלה. ככה זה. באותו רגע שהוא אמר את זה, המצב נהיה עוד יותר זה, עוד יותר גרוע, וכמה, לא יודע, דקה, שתיים, שלוש, אחר כך, פתאום אתם רואים במדדים ש... הדופק חוזר והכל חוזר לקדמותו. והוא כותב שם, גם הרבי כתב, הוא יחזור להיות בריא ושלם. זאת אומרת, הרופאים אמרו, טוב, לא הגיע חמצן המוח כמעט שעה. זה צמח, בהגדרה הרפואית זה צמח. הוא לא יכול לצאת, אני לא יכול לצאת את אותו מצמח. אבל הרבי אמר, הוא יחזור להיות בריא ושלם, וזה מה שהיה. חזרת להיות בריא ושלם, כאילו שום דבר לא קרה. וזה הסיפור האישי ככה עם הרבי. על קצה המזלג, כמו שאומרים. אז הרבי אומר,